אתה אומר איזה מילה פה על מה שהולך לקרות כאן. אנחנו הולכים לעשות פה סצנה של כפילה של יערה, אני הולך לחטוף אותה, לתת לה מכות, לנצח את האמא שלה, והיא צריכה להיבהל מאוד מאוד מאוד. את החסות שלך למה שקורה פה עכשיו? באמת אני מתרגש. בבקשה, אפשר לצאת לדבר? בואו נעשה היסטוריה. חסימות? חסימות, כן. חסימות. סאונד? מצלמה? 248 שעות טק אחד. שקט. אלעד, רק תדליקו את הסקייפ. רגע, סקנד סטיקס. סקנד קלאפ. תדליקו את הסקייפ פאנל בפנים, תסתכלו רגע. תדליקו את הסקייפ פאנל. דולק, תודה. 3, 2, 1, אקשן. יאללה, חסות, חסות. תעלי אור, שועדה, שועדה. יאללה, תעלי. הופה, שקט. תרגיל, תרגיל. וסקוטי, וסקוטי. תעלי לאור. תעלי אור. שקט, וסקוט, וסקוט. שבי פה, שבי פה, אל תזוזי. אל תזוזי. שקט, לא לזוז. מוכנה? 3, 2, 1. יום אביב, בעיר רצה, אותה נגיד.